אתם מאזינים לפודקאסט בריאות וכושר, בערוץ הפודקאסטים של וואן, בחסות ווינר. שלום שלום לכם, עוד פודקאסט מבית היוצר של וואן פודקאסט. הפעם אנחנו עם פודקאסט בריאות וכושר. שי, מה קורה? מצוין, מה איתך? איך אתה, מה המצב הכושר? מצוין, כמו תמיד. מרגיש את הקיץ כבר נושף באופנו, אה? כן, מתאמנים יותר קשה ויותר חם. לגמרי, צריך לקום יותר מוקדם כדי להתאמן בשעות נורמליות. טוב, אז בשביל הפרק היום הבאנו לנו אורח מיוחד, שאני מתפלא שהוא לא מתאפס לנו פה על הקיר, אבל הוא יכול לעשות את זה. הוא מתאפק, כן. כן, אם נבקש ממנו, פיינליסט נינג'ה ישראל רוני קפלנסקי. קפלנסקי? קפלינסקי, איך? קפלנסקי. קפלנסקי, אמרתי טוב. נכון. אמרתי טוב, יפה, אז אני לא מזלזלת בעצמי. מה קורה, מה שלומך? הכל מעולה, איך אתם? אנחנו בטוב. כן? כן. איך אתה עם החום והקיץ? האמת, אני יותר אוהב חום, ושמח להיות פה, להגיע לפודקאסט. יפה, אז קודם כל אנחנו שמחים שאתה אוהב חום, אם תרצה נחבא את המזגן, אבל לא כדאי. טוב, קצת רוני, תספר לנו על עצמך, עוד מעט נדבר גם על הנינג'ה, למי שלא מכיר, איך אתה עם עולם הכושר, אתה מאמן כושר, איך התחלת עם זה, מה אתה עושה היום, תספר קצת. סגור, תעצרו אותי כשאני אתחיל לחפור. טוב, רוני קפלנסקי, עוד מעט בן 26 מנתיבות. התחלתי עם הכושר, האמת, ממש לפני הצבא, לפני שהתגייסתי, התכוננתי כזה לצבא, אחרי זה המשכתי עם זה, הדרכתי בני נוער וזה הכנה לצבא, הייתי 3 שנות בנינג'ה, פעם אחת בגמר, בדרך כלל זוכרים את הרגעים שאני שובר את הבאזר, או את האצבע של אסי, ואת הרגעים האלה, פחות לאן הגעתי, אלא יותר מה עשיתי. זה חשוב, משמעותי. מאוד משמעותי. לשבור באזר. זה יותר רייטינג מהגמר לזה. וכן, יש לי, עכשיו אני מתעסק בכושר, יש לי תוכנית ליווי, שעכשיו מיקדנו אותה בעיקר לחבר'ה לפני צבא, של ללוות חבר'ה לפני צבא, להתכונן לגיבושים ולצבא עצמו. אתה בא מרקע צבאי, נכון? אתה היית בצבא... שירתי 3 שנים, הייתי לוחם במגלן, והיום אני עושה שירות מילואים פעיל, זה מעל 30 ימים בשנה. מעניין. איך מצאת את עצמך בעולם הזה של הכושר? זאת אומרת, נחזור איתך, אמרת שזה התחיל קצת לפני הצבא, אז נחזור איתך באמת לשנים האלו, איך בכושר מצאת את ה... אתה יודע, אנחנו חפשים כל הזמן את הריגושים, את הדברים ש... מה היה שם שמשך אותך? האמת, התחלתי להתאמן, זה היה עם שתי סיבות, שאני תמיד אומר, אחת זה לצבא, ממש רציתי להתכונן לצבא, ושנית, בצו ראשון בגיל 17, בכיתה י' א', לא רואים עליי עכשיו, אבל שקלתי 53 קילו. הייתי תמיד הכי קטן כזה, הכי רזה, וממש רציתי לשנות את זה, זה פוגע המון, כאילו אני מדבר על זה המון, שזה פוגע בביטחון עצמי ובדימוי העצמי שלך, וזה משפיע על החיים שלך ומה שאתה עושה. בגלל זה באמת התחלתי להתאמן, עד שהתגייסתי מהצו ראשון, עליתי 20 קילו. התגייסתי 75 קילו, 22 קילו עליתי. אני חושב שזה 20 קילו של שריר, ולא של אכילת המבורגרים בלילות. לא, של שריר לקח לי שנתיים, אבל עליתי טוב. כאילו, היה לי עוד שנה, דחיתי לשנת שירות, ואז היה לי עוד זמן. האמת, זה התחיל מזה, ואז זה התקדם לשלב של... פתאום בצבא, אני רואה שאני טוב בזה. כאילו, אני מתאמן, ואני טוב בזה, ואני זוכה באליפויות בצבא, הייתי אלוף צהל פעמיים, וכזה אני מתקדם. ועד אחרי הצבא, חזרתי להדריך. באחריי, ששם התחלתי בעצם שינוי עצמי כזה שלי וגם של הכושר. ואז ראיתי שאני כזה כמו מביא דוגמה לחניכים וחבר'ה לפני צבא, אז בעצם שם החלטתי גם שאני רוצה ללכת עם זה להיחשף ליותר אנשים ולכת לנינג'ה ובאמת להראות את הדרך שלי ומה עשיתי ושבאמת אפשר להגיע להכל. ואם זה להמשיך עכשיו עם אתגרים, דיברתם על זה שבוקר, אני כאילו, היה לי אימון בוקר של שעתיים, ואני מתכנן בדיוק עכשיו לשבור איזה סי כזה שלא נשבע הרבה זמן. מספר לנו כבר איזה סי. כן, שיהיה לנו סקופ. דיברתי על זה בנינג'ה פעם ראשונה, כשהגעתי, אז עשיתי כזה בשעה 540 מתח, השנה כבר עשיתי גם 1000 מתח, ועכשיו הסי המדובר זה לשבור סי עולם במתח ביום, שהוא עומד על 8000 ב-24 שעות. אוקיי. זה סי שהוא סי גינס או... סי גינס. אוקיי. כן, יש שלבים, כאילו יש לי שלב ראשון, אם אתם מכירים את דיוויד גוגינס, שהוא אליל כזה, אז השיא שלו זה 4,030, המטרה לשבור את השיא השנה, עוד חודשיים, ואחרי זה נמשיך. זה נשמע כאילו אתה לא קיים בלי אתגרים.
כאילו שם אתה מוצא את עצמך, שם אתה חי, שם יש לך אוויר. זה משהו כזה, בסוף עשיתי כל מיני דברים, אם זה בצבא שהייתי כזה, הייתי אלוף צהל פעמיים בירי, הייתי אלוף הקומנדו בכושר וכזה אתה מתאמן ובכל האליפויות הייתי מתחרה, ואחרי זה כשאתה רואה ששואבים לך ובאמת לוקחים לך דוגמה, כי באתי מנתיבות, כאילו כשאני התגייסתי לא היה הרבה לוחמים, היה את אחי הגדול, היה עוד כמה בודדים וזהו. וזה נותן לי כזה כמו דחיפה, שאתה רואה שאתה מביא השראה לאנשים, אז כל הזמן אני מחפש את האתגר הבא. ללא ספק זה מזין אותי. כאילו אם אני אסיים את זה, יהיה לי עוד משהו. כאילו אני אמשיך עם זה. יש לי כבר אתגרים לגיל הבא. כאילו ל-30 ו-40. זה גם למה אתה החלטת ללכת עכשיו באמת לכיוון של החברה הצעירים? זאת אומרת, אתה רואה בחברה הצעירים האלה הרבה ממה שאתה היית אז? זהו, אז אני כשהשתחררתי, הדרכתי באחרי שנתיים, והייתי מאמן במכינה, מעשה בנגב, בנתיבות. והיה לי תוכנית ליווי אונליין לסתם אנשים רגילים שרוצים להרזות וזה. ועכשיו בדיוק כיוונתי את זה לבני נוער, כי אני יותר ממשך אליהם. אני אוהב את זה כאילו ממש, לראות את השינוי שהם עושים, ולראות שהם באמת מצליחים, גם מבחינה זה משפר אותם לא רק מנטלית ופיזית ובנראות, אלא את כל האופי ואת הכל, אז באמת בגלל זה הכוונתי את הליווי לבני נוער. אולי זה באמת, אני באמת אוהב את זה. אולי זה באמת קשור, אתה יודע, אליך, למה שאתה חווית בתור ילד, שאתה אומר, היית קטן כזה, וזה השפיע לך על הביטחון העצמי, ואתה רואה בהם קצת ממה שאתה היית. ללא ספק. אני יודע איך זה עזר לי בסוף, גם האימונים והכל, וכשיש לך מישהו לשאול אותו ולהיות איתו, לי היה את אחי הגדול, ואת מיכאל, החווה הכי טוב שלו. זה מה שאני רוצה להיות לבני נוער, כאילו הליווי שאני עושה, זה לא כמו כל ליווי, שיש שם כושר ותזונה וסלמת, כאילו אני רק עונך על זה. זה להיות כמו אח, כמו אח לכל דבר לבני נוער, שבסוף לפעמים מתביישים לשאול את המאמן שלהם בקבוצה, או לא משנה את מי כזה, שאלות אישיות, אז אני רוצה להיות שם בשביל זה. שבאמת אני אח גדול שלהם, שהם יהיו פתוחים איתי להכל, ושזה יהיה ליווי לא רק פיזי, אלא מנטלי והתפתחותי ממש. מי היית אומר שנגיד, אם אתה הלכת למסלול של הנינג'ה, מה הפרופיל, מי מתאים ללכת לזה, אם מתייעצים איתך, אם זה נחמד להגיד כל אחד זה, אבל צריך שם איזשהו סקיל מסוים לפני שניגשים לדבר כזה. ללא ספק שבנינג'ה צריך איזה סקיל וצריך איזה, בסוף כל תחרות, אם זה נינג'ה, פאורליפטינג או לא משנה מה, יש לך איזה בודי טייפ, איזה מבנה שהוא האידיאלי. תראה היום את הילדים שהם האידיאלי, ועדיין מי שזכה זה יוגב מלכה שהוא לא עם הפרופיל האידיאלי. כאילו אם ניקח את שניאור לדוגמה, הוא הרבה יותר בנוי לנינג'ה מיוגב, ויוגב עדיין זכה. יש לזה יתרון, יש לזה משמעות, אבל הנקודה שלי בסוף, אני כאילו הילדים, שניאור וזה היו קוראים לי הענק הירוק. כאילו אני פי שתיים ימים בגודל, ועדיין הגעתי לגמר. אז כאילו, זה הנקודה שאני רוצה להעביר שזה אפשרי. יכול להיות שאתה לא תזכה, כאילו בשביל להיות ציין עולם ב-100 מטר, אתה צריך גנטיקה של יוסיין בולט. כן. כאילו אם אני אקח סתם מישהו נמוך, הוא לא יגיע לתוצאה הזאת, אבל הוא יגיע לתוצאה הכי טובה שלו, שזה מה שמעניין, שהגעת באמת לקצה שלך. המטרה שישבור סי עולם במתח, יכול להיות שאני לא אצליח, יכול להיות שאותו בן אדם בסוף יותר מוכשר, אבל אני אגיע באמת לקצה שלי, שזה המטרה בסוף. באמת ספר על העולם הזה שאתה עובד עם בני נוער, והנינג'ה בשנה, שנתיים, שלוש האחרונים, הפך להיות מאוד פופולרי במיוחד, אגב, אצל בני נוער. איך אתה רואה את זה בא לידי ביטוי, ואיך זה תפס, אתה יודע, ברמה שילדים בגילאים האלה, במקום ללכת, לא יודעת מה, לשחק בכדורסל, שעושים פעם, אומרים, יאללה, בוא נלך לגינת נינג'ה, ונתאמן בנינג'ה, אפילו ברחוב, בלי איזושהי גינת נינג'ה. כן, ללא ספק, הילדים הם ממש נמשכים לזה, אני עוקב אחרי כל הילדים שמגיעים בערך לנינג'ה, אני מעריץ אותם, אמן זה היה כשאני הייתי נער, זה היה מושך אותי עוד ממזמן. אני מאוד אוהב את התחום הזה של הנינג'ה ואת הספורט הזה. זו התוכנית היחידה שהסכמתי ללכת אליה בטלוויזיה, כי זה באמת תחרות ומביא איזשהו ערך לצופה בסוף בבית. באתי ממקום שכזה, הרבה מהחבר'ה שאני מכיר וכשהייתי ממש צעיר יותר, אז חבר'ה בעתיים. וזה כזה להתעסקות בסמים, התעסקות עם תיקים ודברים כאלה, ואני התנתקתי מהם והלכתי לספורט. ואני יודע איזה קשה לעשות את זה. ובזכות הנינג'ה אני רואה מלא בני נוער שבסוף יוצאים מהפארקים, יוצאים מהבעיות והולכים בעצם להתאמן. ואז אתה מתאמן במסגרת ויש לך מדריכים ומסבירים לך כאילו את כוח השיווי, שאתה לא צריך לגעת בסמים, להיות ילד טוב יותר, ללמוד, שזה גם, זה משפיע מאוד על האופי שלך בסוף גם בנינג'ה. לדעתי זה קדם את הנוער בארץ כאילו בקטע הפסיכי. שי דיבר על זה שאתה יודע, האידיאל של הנינג'ה,
אתה באמת כאילו חושב שכל אחד יכול להתאמן בנינג'ה, או שבאמת צריך משהו, איזשהו סקיליס מסוים ספציפי, כי זה דברים שאתה יודע, הבן אדם הפשוט ברחוב לא יכול לעשות את מה שקורה שם. לא, ללא ספק. בשביל להגיע לנינג'ה זה לא פשוט כמו שזה נראה בטלוויזיה. אני כזה יושב מלא עם חברים על הספה, והם אומרים, מה הבעיה, אני עושה את זה גם. זה ממש לא ככה, כאילו... רוב האוכלוסייה לא אומרת שזה נראה כזה פשוט, אני חושב. בסביבה שלך זה אולי נראה פשוט. לא, תמיד יש את האלה שיושבים, פתאום אבות כאלה, וזה אומרים, אלא אני עושה את זה בקלות וזה, אבל בחיים לא הולכים לעשות את זה, כי הם מפחדים פתאום להיכשל ולהחלב את עצמם. יש פרופיל, תשמעי, להיות בנינג'ה זה מאוד קשה, במיוחד להגיע לרמות הגבוהות, לגמר ולנצח וזה, אתה צריך להיות איזה עילוי, כאילו, באמת להיות טוב ולהתאמן המון, כאילו, הילדים מתאמנים פעמיים ביום לנינג'ה, כאילו, מתאמנים בערך 3-4 שעות ביום, רק נינג'ה כל יום, כאילו, אם יום מנוחה אחד, זה פסיכי. זה משהו שכאילו לא עושים לדעתי בשום ענף ספורט פה בארץ. 20 ומשהו שעות. עכשיו, רק הכוח של האצבעות זה... כן. עולם ומלוא. הייתי אז בתוכנית בוקר עם רסקין, ואז הוא צחק על זה שאנחנו מתאמנים הרבה יותר מהכדורגלנים בישראל, ומשקיעים הרבה יותר מהם. זה נכון. זה בטוח, זה בטוח, בלי לבטוח. אף אחד אצלנו לא מקבל משכורת, ואנחנו מתאמנים מלא. צריך להיות איזשהו בסוף עילוי, ואתה צריך גם את הגנטיקה, כאילו לילדים יש יתרון, אין מה לעשות עם זה, ובשנים הבאות כנראה הם הולכים לשלוט בזה, זה כבר קורה בארצות הברית, מאמין זה יקרה גם פה. אבל כל אחד, לדעתי, לא משנה מאיפה אתה נמצא עכשיו, גם אם אתה עכשיו 130 קילו, אם אתה תחליט שאתה רוצה להגיע שם, אתה יכול. בוא נדבר רגע, דיברת כרגע על נישה של אנשים שמתאימים לנינג'ה, שבדרך כלל אלה שמצליחים לפחות, זה כבר עילוי בספורט. רוצה לגעת בחתך קצת יותר רחב באוכלוסייה, שזה גם רוב המאזינים שלנו ואנשים שיקראו, שזה אנשים מן השורה, שיש בין 5-10 קילו קרס, ואין שרירים בגוף, והם נתקלים, בך ברשתות חברתיות או מפה לאוזן, והם מגיעים אליך. מה הם בעצם מבקשים? מה הם מצפים שכאילו, מה החלום שלהם? מה הם מגדירים כמטרה שהם באים, משקיעים את מיטב כספם ורוצים בעצם לשמוע מה יש לך להגיד ומה התוכנית שלך לגביהם? זהו, רוב האוכלוסייה הם לא אלה שאנחנו בדיוק דברים עליה, שאנחנו רואים אותם בסוף בטלוויזיה זוכים או מגיעים לזה. זה גם כל המטרה שלי בסוף שהגעתי לנינג'ה, הייתי גם מהאחוזים האלה. כאילו הייתי 53 קילו, הייתי בתת משקל, כמעט לא גייסו אותי לקרבי, ואז עשיתי שינוי מטורף כזה בשנתיים, ממצב שכמעט לא מגייסים אותי, פתאום אני, כאילו, יורה הכי טוב בצבא, בכל צהל, כאילו, שבוע של תחרויות, ואחרי זה גם מגיע לגמר נינג'ה, שזה דברים שהיום כזה אנשים רואים מהצד ואומרים, איזה כיף לו שהוא הגיע לזה, ואיזה כיף לו שיש לו את הגוף הזה, והוא מתאמן ככה, זה לא היה ככה. כאילו, אני הייתי מה5% האנשים האלה שקראת תחת כל יום, אני מתאמן פעמיים ביום, כדי להגיע לזה. אז האנשים שבאים אליי, זה משתנה. יש כאלה שרוצים רק את הגוף ולהגיע לאיזושהי תוצאה, וזה בסדר, כל אחד בסוף עם המטרה שלו, ואני שם ללוות אותו לזה. ויש באמת הבני נוער שרוצים להגיע ליותר מזה, להגיע ליחידות המובחרות, ולהגיע להיות הכי טובים שיש, ולהוציא מהם את המקסימום. אז אני שם באמת בשביל להוציא מהם את המקסימום ולהוציא מהם את המיץ. אוקיי. ומה, בוא נגיד, אנחנו יודעים בדרך כלל שכל מאמן או... פרסונה מקצונלית שמלווה, יש בדרך כלל איזשהו, אני מאמין משאלה איזושהי שיטה, בייחוד במה שקשור לתזונה. מה הפילוסופיה שלך בכל מה שקשור לתזונה? אני מדבר על אנשים מן השורה, לא מתאמנים מקצועיים, אלא אנשים שרוצים לראות יותר טוב בקיץ, נגיד לצורך העניין, אם אני אגדיר אותם. זהו, אז מי שרוצה לראות, זה שתי דברים שונים, אני אגע בשתיהם. מי שרוצה לראות יותר טוב בקיץ, בסוף, אני מאמין שלי בתזונה, זה די כמו כל שאר המאמנים, כל אחד מסואב את דרך שבא לו, כדי לראות, מרשים יותר או משהו. אבל יש לנו את הדברים שאנחנו צריכים להכניס את הגוף, את הקלוריות, את החלבונים, את הכמות, דברים שאנחנו צריכים להכניס לגוף, את הערכים. אני מאמין שלי שעדיף לעשות את זה לאט יותר. גם אם זה מישהו שרוצה להרזות או לעלות, לא להיות באיזה דיאטה קיצונית, שאתה מוריד 10 קילו בשלוש חודשים, אתה מתייאש מזה. כאילו אי אפשר להיות עם דף, אני 10 שנים בזה, אתה לא יכול להיות מחובר, בבוקר אני קם, אוכל את זה ואת זה, אלא להיות יותר גמישים, זה גם כל הקטע של הליווי. שאתה באמת יכול לראות עם הבן אדם ולהיות גמיש איתו ולהכווין אותו כל יום, כי כל יום משתנה. היום אני פה, אתמול עבדתי, כאילו כל פעם זה משהו שונה. אז באמת ללוות ולהראות לבן אדם את התהליך, שזה יהפוך לאורח החיים שלו. שהתהליך יהיה טיפה יותר ריטי, אני תמיד אומר, אבל יותר איכותי. שבסוף אתה באמת תלמד להתנהל ותישאר עם מה שלמדת בתהליך, ולא יהיה איזה תמונה מגניבה למאמן לאינסטגרם תוך חודשיים, אבל אחרי זה כאילו הבן אדם חוזר להיות שמן או לא משנה מה. ומה אתה חושב, אמרת כרגע שרוב המאמנים
מאמנים, רובם היום מדברים על הקטע של החיסרון הקלורי, חלק מדברים על קצב יותר מהר, פחות, מה בעצם מבדל אותך, מה אתה חושב ששם את רוני קפלנסקי במקום שהוא יותר ממאמנים אחרים? זהו, בגלל זה קודם כל הליווי שלי הוא קצת שונה, כרגע הוא מוכוון לחבר'ה לפני צבא, חבר'ה שרוצים להגיע לגיבושים וזה, אז יש שם משהו אחד מבחינת התזונה, שזה התזונה הנכונה וזה לצבא בכללי, לפני אימונים ואיך לאכול כאילו נכון לפני אימונים, באמת לחזק את הגוף, לא רק להגיע לתוצאה פיזית כאילו מבחינת נראות. והדבר השני, כל הליווי בעצם מתנהל לזה שאני מכין אותם לגיבושים, אז אצלי זה יותר דגש על התוכנית אימון מותמת לבן אדם, כשאתה מגיע יש מבחנים, כאילו בשביל לראות באמת הרמה, באמת מותם אליו, כי בסוף יש המון בני נוער, כמוני גם, גם הייתי חניך וגם הדרכתי באחריי, זה שתי אימונים בשבוע, הם מגיעים לקבוצה, יש שתי אימונים בשבוע עם מאמן, ואז הם מאבדים את עצמם. עכשיו למאמן, אני לא מאשים אותו, כן הייתי גם, יש 50 חניכים, 60 חניכים, אתה לא יכול להיות על כל חניך ולבנות לכל אחד תוכנית מדויקת ולהיות בליווי אליו. אז זה כל מה שאני מביא, שאני כמו אח גדול, אני בונה את הכל בדיוק ליעדים שלו, מתאים את זה על השתי אימונים שהוא עושה, אני לא נגד האימונים, אני בעד כל הקושי קרבי ואחריי ודברים כאלה, מתאים את התוכנית על זה, שהוא ידע בזמנים המתים שלו מה לעשות, ואני כמו אח, כמו שאמרתי, שאני בדיוק לכל שאלה מלווה אותו בהכל, אם זה חששות לפני גיבושים, אם זה בן אדם שלא מצליח לישון, כאילו זה דברים, זה סטרס לפני אירועים קיצוניים כאלה, ומה שמבדיל אותי זה הדברים שעשיתי, זה שכן אני הצלחתי להגיע בסוף למגלן, ואז אחרי שהייתי שנה ומשהו במגלן, עשיתי גיבוש והתקבלתי הצוות המיוחד, אני היום באיזה צוות שאנחנו מהלוחמים בכל צהל שעושים מה שאני עושה, ואז הייתי אלוף צהל, וכאילו הייתי באירועים הקיצוניים האלה, ואני מביא את הפן האישי שלי, בסוף מי שוקר לך רואה עדיין, כאילו כמו שאני עדיין עושה את האתגר מתח, אני מביא את עצמי לקצה תמיד, אז זה מאוד מקביל למה שהנערים עושים, אז אני יכול מאוד להיות שם, להבין אותם ולהיות בשבילם. אתה רואה את הנערים, זאת אומרת, בנערים שמגיעים אליך, יש מכל הקצוו, כאילו נגיד כן, יש כן. לך את האלה שהיו כמוך מאוד מאוד רזים, ויש לך כאלה שהם עם עודף משקל, ויש כאלה שהם אולי עם לא מספיק מוטיבציה, כאילו, מה אתה רואה היום בבני נוער? יש... חוץ מזה שהם כאילו בטח מעלים כל דבר לטיק טוק. זהו, יש את כל הקצוות, כאילו בבני נוער, אם זה שמנים, אם זה רזים, לא משנה מה, יש גם המון סיבות שהם באים. לא תמיד הם יבואו כדי באמת להגיע עכשיו לשייטת או למתכל או לא משנה לאן. הרבה פעמים באים כדי שבאמת יש שם באדם שיקשיב וילווה אותם גם אם זה תהליך עכשיו פיזי או נפשי שלהם. כאילו הרבה בני נוער חווים במיוחד היום עם כל הטיק טוק והאינסטגרם. זה עולם קשוח. כאילו אני שמח שלא גדלתי שהיה עד כדי כך מדיה. כי קל מאוד להוריד בני נוער היום, קל מאוד לפגוע להם בביטחון, בהכל. אז הם באים גם בשביל זה. באמת שיהיה איתם גם מישהו. שילווה אותם כל התהליך ולשפר את הביטחון העצמי ובאמת כאילו הם מתחברים גם לסיפור שלי בסוף, שזה מה שאני עשיתי. יש מכל העולם. כאילו, הם באים אליך ואומרך, אני רוצה ללכת לקרבי, אני יודע שאתה עשית את זה ואני גם רוצה ללכת לנינג'ה אחרי זה, בוא תאמן אותי לזה. כל אחד בסוף המטרה שלו, תשמעי גם הרבה בסוף, תוך כדי התהליך מבינים גם בדיוק את המטרות שלהם. אני רוצה להתכונן עכשיו לצבא וזה, ותוך כדי אתה מבין שעכשיו הוא מתמודד עם עוד משהו, מהשאלות, מהשיחות שאתה עושה איתו, אתה מבין שעכשיו זה גם, יש לו בעל ביטחון, אין חברים או לא משנה מה, או שיש והוא סתם רוצה עדיין להגיע לקצה ולדחוף את עצמו מעבר למה שהוא יכול. יש הכל. אוקיי. יש כאלה שאתה מתחיל איתם את התהליך ונופלים בדרך, זאת אומרת, מבינים שזה לא בשבילם או... שהם לא יצליחו, ושם הם נפלים? יש המון, כאילו אין 100% הצלחה. זה לא רק בני נוער, זה כולם. כל מי שמתחיל תהליך, השיחה הראשונה איתו בעצם, זה להסביר שלא משנה מה אני הולך להביא לך, או כל מאמן, זה לא משנה אם זה אצלי, צריך להבין את זה כל מי שמאזין. לא משנה איזה תוכנית אימונים הכי טובה בעולם, התפריט תזונה מהתזונאי הכי טוב בעולם, לא משנה מה יביאו לך, והליווי הכי טוב. אם לא תרצו את זה באמת, ותתמידו, כאילו אנחנו לא יכולים לעשות כלום. כאילו, בסוף זה אצל הבן אדם עצמו. כאילו הוא מגיע לאימון ולא באמת נותן את הכל, לא נותן את הכל, או שבאוכל הוא משקר. אין לך מה לעשות, אין תמיד 100% הצלחה. מנסים כמה שיותר בשיחות והכל להרים את הבן אדם, להסביר לו שזה אפשרי, אבל לא תמיד הכל עובד. בין אלה שרוצים, בוא נגיד כרגע, שינוי גופני בלבד, לראות יותר טוב, והם... הם מגיעים או שהם כבר ניסו כמה פעמים ונכשלו,
או שמסתכלים על אחרים ואומרים זה רק גנטיקה, והגנטיקה שלי נגיד מרחות תפוקה. איך אתה ניגש אליהם בעצם? איך אתה מצליח בסופו של דבר שיאמינו בעצמם בתהליך שלך, ובכל זאת לתת לזה עוד הזדמנות? זה המון מהשיחה הראשונית. בסוף להבין למה באמת הבן אדם הגיע. כשבן אדם הגיע תהליך ואז הוא נותן מלא תירוצים, זה כי הוא מפחד לו להצליח. אז הוא נותן מלא תירוצים ומלא דברים, למה הוא לא יצליח בזה, הוא כבר מכין את הקרקע מראש. אז זה המון לפצח את זה. שנייה להבין מה בדיוק עומד מאחורי אותו בן אדם, מאחורי ההחלטה שלו להגיע, באמת להיכנס לעומק. כאילו חצי מהשיחה הראשונה זה באמת קודם כל להבין את הבן אדם, ושהוא יבין את עצמו, שהוא יבין באמת למה הוא רוצה את התהליך הזה, כי אין פה אפור, כאילו התוצאות עובדות, כאילו כל המאמנים בסוף, יש תוצאות, יש תוכנית באמת שעובדת כמו גירעון קלורי או פלוס קלורי, הדברים עובדים, כאילו זה, אין פה, זה אומר זה מדעי. כן, זה מדעי, זה מוכח, פשוט צריך באמת לעשות את זה. אז רוב העבודה בסוף זה מנטלית, זה כמו, כאילו אני תמיד צוחק על זה שכאילו אני מאמן, אבל אני מרגיש פסיכולוג. זה מה שבאתי להגיד, זה מרגיש שאתה יותר במיוחד עם בני נוער, שאתה יותר פסיכולוג מאשר מאמן כושר. כי אתה יודע, הם יכולים לשים סרטון ביוטיוב של תרגילים ולהתאמן לבד, אם יש להם את המוטיבציה ואת הרצון כמובן, אבל זה מרגיש כאילו אתה סוג של פסיכולוג שלהם. זהו, ללא ספק. בסוף, אני צוחק על זה המון, אבל נגעת בדיוק. כל אחד יכול ללכת להתאמן שנייה לבד, ללכת לחדר כושר, הוא לא יודע מה לעשות, אז סבא, יבנו לו תוכנית והוא ירוץ על זה לבד. אבל כל הקטע של הליווי הזה, זה באמת שאתה כמו פסיכולוג. כי אנשים באים בשביל זה, בשביל שיהיה איתם מישהו לאורך התהליך, שכל אותם הנקודות כמו שנגעת בזה, שעלו לו פתאום בראש, למה שאני אצליח, נפלתי בשבת, אז עזוב, אני מפסיק את הכל וכאלה, אז הם רוצים שיהיה את הבן אדם שבאמת יכווין אותם, וידבר איתם ברגעים הקשים, ובאמת ירים אותם. זה כמו פסיכולוג, אבל זה עבודה. כאילו, אני מאוד מבסוט מזה, באמת אומר לכם. הלכתי לזה, למדתי בבית ספר בכלל מדעי המחשב וזה, הרבה יותר כסף. הלכתי לזה כי אני באמת אוהב את זה, ובאמת, אחרי שבאנם הגיע תוצאות, אין תחושה יותר טובה מזה. אז באמת יש פה את האלמנט, דברת על זה בקטנה, הפן הגנטי. אני חושבת שדיברנו על זה, על הבני נוער ש... אמרת שנורא קל להוריד להם את הביטחון, ונורא קל, אתה יודע, מספיק שמעלים איזה סרטון לטיק טוק, והם מקבלים איזה תגובה רעה, וזה ישר מוריד אותם. יש פה גם הרבה עניין של גנטיקה, זאת אומרת, ילד שרואה אחד כזה, כמו שני אור שמח, שהוא, אתה יודע, בנוי כאילו גנטי בול, והוא לא, והוא אומר, אני לא יכול להצליח, כי אין לי את הגנטיקה, אתה יודע, יש את התירוץ הזה, אני קוראת לזה תירוץ, אבל זה גם מאוד מובן. אין לי גנטיקה, אין לי גנטיקה של רזה, יש לי עצמות כבדות, אני לא יכול להיות, אני לא יכול לעשות מתח כי אני לא יכול גנטית. איך מתמודדים עם הדברים האלו בתור מאמן? קודם כל, יש פה עניין של גנטיקה, צריך להבין גם עד כמה זה מגביל. עכשיו, אם יבוא לי בן אדם כמו האיש החזק בעולם תור, שהוא 2 מטר ומשהו, שוקע 180, כאילו אני לא אשקע עליו פנים ואגיד לו שומע. אם תתאמן קצת, אתה תהיה בגמר שנינג'ה ואתה תזכה, כאילו, אין לך סיכוי. איך נראה תשבור את המתקנים. זה האמת. יכול להיות מתקן. כן. לא צריך שכה, השותף שלי כאילו 110 קילו, אני לא מחרטט אותו, הוא יודע גם שהוא לא ילך לנינג'ה ויזכה. כאילו, זה לא זה, צריך להבין את זה. אבל יש, קודם כל, זה לא מסתכם רק בנינג'ה, יש עוד מיליון ענפים, מיליון תחומים לעשות. ועם ילדים, זה יותר קל. בסוף ילדים, כשהם קטנים, לא משנה איזה גנטיקה יש לך, הילד הוא לא, אפשר לעבוד עם זה, להביא אותו לגוף שהוא יחסית טוב. והוא עדיין יכול להגיע, אם זה גם נינג'ה או לא משנה מה הוא רוצה. שהוא ילד יותר קל דווקא להכווין אותו. לעצב אותו, אתה אומר. איך אתה, בוא נגיד, אצל מבוגרים לדעתי זה פחות, אבל אצל ילדים, בייחוד בגילאים הצעירים, הם באים, הם כמו כולם, הם רוצים תוצאות, אבל זה גיל שיש בו הרבה פחות סבלנות. הוא יכול להיות שאם אחרי שבוע, שבועיים, הוא מסתכל במראה או על המשקל, או על התוצאה שלקח לו לסיים מסלול מסוים, הוא רואה שזה לא עובד, זה לא כמו מבוגר שהוא מבין שתהליכים עכשיו זה ריצת מרתון, הוא מצפה לכאן ועכשיו. איך זה פן מנטלי, כאילו שבצד שלך צריך להיות חזק, שאולי ברמה הכי גבוהה מכל הדברים שאתה מטפל בהם ברמה המנטלית. כן, כן. לדעתי, קודם כל, אין הבדל בין ילדים למבוגרים, אתה תופתע, אבל מבוגרים גם, תוך חודש לא רואים תוצאות, כן. הם יורד להם כבר לזה והם רוצים תוצאות. אבל זה כל הקטע של כל ה... שיחות בין אישיות, כאילו אני מסביר באמת שתוצאות לוחות זמן, תוצאות אמיתיות, בדיוק הילד טיפוס שלקח לי כזה שינוי המון זמן בשביל באמת להגיע לאן שאני היום, זה דברים שלוקחים זמן, וזה כל השיחות שבאמת להסביר עכשיו שהשינוי של החודש זה לא שינוי שתופס,
כאילו בחודש אתה עורד 10 קילו, אני לא יודע אם ניסיתם איזה דיאטות קיצוניות, אתה תעלה אותם. כאילו, אתה תתבאס כבר מהיום, אתה נהיה רעב, אתה נהיה עצבני, אתה בסוף תעזוב את התפריט, תזרוק אותו לפח ותתחיל לאכול מה שבא לך ותעלה גם יותר מ-10 קילו אלה. אז זה המון בסוף, כמו שאמרתי, שאני פסיכולוג, זה המון להסביר להם למה אתה לוקח יותר זמן, ובסוף הוא הרבה יותר חוטי ויותר טוב. אז מפה אני אעבור לשאלה הבאה שאנחנו מדברים עליה, כמעט עם כל המרואיינים פה בפודקאסטים, זה העניין שאני, נקודה שנתקל בה הרבה מאוד, בייחוד עכשיו ברשתות, שמדברים על זה שמספיק לדבר על מוטיבציה, ולדבר על עקביות. אתה מאמין בגישה החדשה הזאת, כי מוטיבציה יכולה לבוא וללכת, אבל עקביות, אם אני עייף, אם אני רעב, אם קר, ללכת עם ראש בקיר, אתה מאמין שזה הגישה? בדיוק, לאחי הגדול גם יש פודקאסט לבני נוער, ומעל 30 משהו אלף האזנות, וכזה התראיינתי גם שם, והוא דיבר אותי על מוטיבציה. מוטיבציה זה טוב, זה טוב להתחלה. אחרי זה צריך את ההתמדה, וצריך את העקביות כמו שאתה נוגע בזה. וצריך להבין את זה בסוף, מוטיבציה זה נחמד, ברגע שנהיה לך קשה, המוטיבציה קצת יורדת. כאילו פתאום אתה צריך לקום ב-5 להתאמן, היום קמתי עד. מוטיבציה, אני יכול לשכוח ממנה. כן. אבל צריך באמת ההתמדה ואת הזה. אחד הדברים שאני מנסה לעשות, אני בדיוק עכשיו נגיד בתהליך לנסות לשבור שיא עולם, זה אני מראה גם את הצדדים הפחות כיפים של התהליך. רוב המאמנים בסוף מעלים רק את התוצאות שלהם. כן, עולם האינסטגרם. וכן, מראים רק את הדברים הטובים, להראות קצת את הדברים הפחות טובים גם. שגם אני, שזה נראה נוצץ, אלוף צהל, מגלן, צוות מיוחד, גמר נינג'ה ישראל, זה לא ככה. כאילו, הרבה פעמים אתה נופל, הרבה פעמים אין לך כוח, אתה לא רוצה לעשות את זה. מראה גם את זה, מנסה להראות את זה למי שעוקב אחרי, שבאמת יבינו שכולנו בני אדם. כולנו קשה, כולנו נופלים, אבל צריך בסוף להתמיד כדי בסוף להגיע לתוצאה שאנחנו רוצים. תספר לי קצת על נגענו בזה בהתחלה יותר על הקטע של הנינג'ה, על הסימביוזה בין התפקידים, כאילו הצד המנטלי שלך, לא של המתאמנים, נגיד, איך הנינג'ה משפיע על העבודה שלך בתור מאמן כושר? מה זה עושה לך מבחינה מנטלית? למדת מזה משהו? זה חיזק אותך? אתה לא רואה קשר בין הדברים? רואה קשר ישיר באמת בין הנינג'ה לאיך שאני היום. הנינג'ה חוץ מספורט ותחרות שרואים בטלוויזיה, זה הרבה הרבה מעבר. זה כל האימונים שאתה עושה עד לשם, עד לאותו רגע שאתה מגיע בקו זינוק, הדופק שמה, כאילו, אי אפשר להסביר את זה. הייתי באירועים, בצבא, לא משנה מה, זה דופק אחר לגמרי. זה מלמד אותך המון. גם ברגעים, בעונה הראשונה שלי, כאילו שזה העונה השלישית שהנינג'ה, נפלתי בחצי גמר, הייתי מורסק, אמרתי אני אחזור טוב יותר, חזרתי לגמר, העונה שוב פעם מודחתי, בחצי גמר לישי חלפון. זה הדחה מתוקה, זה ליפול למישהו טוב, אז אתה כזה עוד סבבה. אבל זה מלמד אותך המון, על האופי שלך זה מפתח אותך, מלמד לך הרגלים, כל האימונים עצמם, זה ההתמדה וזה ההרגלים עצמם. כי בסוף, אם אתה מצליח לעשות את התהליך הזה של 3 שנים ברצף, להתאמן פעמים ביום, לקום מוקדם, ללך את זה, חודש לפני הצילומים, אני לא יודע אם אתם יודעים, רוב המתמודדים הרציניים מחליפים את השעות שינה. כדי להתמודד לתחרות בלילה. כדי להתכונן ללילה. אז הייתי מתחיל אימונים באחד בלילה. שותה כוס קפה ומתאמן לבד באחד בלילה. אז עם אוזניות כדי לא להראות את המשפחה, בניתי מתחם מאחורי הבית. כן. זה מפתח אותך המון, וזה נותן לך בסוף המון כלים להתמודד עם חבר'ה, שבסוף יבואו לך עם כל מיני תירוצים, או כל מיני דברים, או אתגרים שלהם, לא רק תירוצים, כי בסוף יש אתגרים אמיתיים וקשיים אמיתיים, להראות להם שאפשר לעשות את זה. ולא סתם להיות איזה מאמן שאומר שאפשר לעשות את זה, אבל אני לא עשיתי את זה. איזה קשיים היו לך במהלך האימונים לנינג'ה? אתה יודע, זו תקופה שאתה... קודם כל, תספר קצת באמת על התקופה הזאת שמתאמנים בה. כמה מתאמנים, מה זה דורש, איך מתאמנים, במה, מה זה המתחם הזה שבנית, ומה הקשיים שצפים בדרך? אימונים משתנים בסוף, בין אדם לבין אדם כמה הוא מתאמן. יש תקופות שאתה מתאמן טיפה יותר, בין... בערך 7 אימונים בשבוע, ואז יש תקופות שאתה מתאמן עוד יותר. בערך 9-10 אימונים בשבוע היה לי לקראת התוכנית עצמה, שחלק מהאימונים זה יכול להיות 2-3 שעות אימון, שזה מסלולי נינג'ה וכזה, וחלק יכול להיות שעה עצימה כזה במתקנים מאחורי הבית. אני בניתי מלא מתקנים, חזק את האצבעות ודברים כאלה, סיבולת, פחות קפיצות וזה, יותר לחזק את הסיבולת וכוח מאחורי הבית. אתגרים בסוף, כל ההכנה עצמה, לא רק שהיא פיזית, היא מאוד מאוד מנטלית, בקטע של פתאום אתה רואה חבר'ה מעלים דברים שהם עושים, ואתה אומר, אולי אני לא שם, אולי אני לא ברמה שלו. כל הדרך שאתה מתאמן, אתה עוד לא יודע בכלל אם תהיה בתוכנית. אתה שנה מתאמן, אתה לא יודע אם אתה תופיע. תעבור את המוקדמות, תיפול בסוף בסטפר.
אז במוקדמות, אני לא יודע אם אני אהיה במוקדמות. כאילו יש עוד מיונים, כאילו לעונות מתמיינים בערך כמעט 20 אלף אנשים, אנחנו מתחילים 160 את העונה. כאילו זה שהיית מוכר ושברת לאסית היד, זה לא נותן לך קלף להיכנס, אתה עוד צריך להגיע למיונים פיזיים לפני המסלולים שרואים בטלוויזיה. אז יש תאמון מנטלי, תוסיף על זה פציעות, שברגע שספורטאי רוצה לקחת את זה לקצה, הוא צריך לקחת בחשבון שהוא הולך להיפצע, ופתאום אתה, יש לך את זה דלקת בכתף, אתה לא מתאמן איזה שבועיים, ואז אתה מתאר טיפה הביטחון. יש פה הרבה אתגרים, מאוד מנטליים וגם פיזיים, שאתה צריך להביא את עצמך לקצה. אתה רואה את כולם מתקדמים, אתה צריך גם להתקדם. משמעותי. מאוד נראה אותך בעוד עונות, או שאתה שם את הפרק הזה מאחוריך ואומר, עשיתי את שלי, או שיש לך את האתגר הזה לנסות לקחת עונה. בשביל ממש לזכות בנינג'ה צריך את הרעב הזה לתאמן לנינג'ה, ממש חזק. עכשיו אני עושה קצת משהו שונה. גם יש הפסקה כרגע עם הנינג'ה, לא מצאים את זה הקיץ, כאילו כנראה דוחים את זה בשנה. אני לא יכול להגיד עכשיו חותם מה יהיה, מבחינתי אם אני אתחרה עוד פעם בנינג'ה, אני יודע שבעונה הבאה אני כנראה לא יהיה. החלטה שלי, אני רוצה לנסות לשבור כמה שיאים אישיים, ואז גם להתחרות בקרוספיט. ויש שם, בקרוספיט זה עד גיל מסוים. זה עד גיל 33, זה במה המרכזית, אז כאילו, אני מעדיף לדחות הנינג'ה, מקסימום אני אחזור הנינג'ה אחרי זה. כן. אבל בעונה הנוכחית הקרובה שתהיה, כנראה אני לא אפיה. אז אם זה משהו שהוא רק בשבילך, או משהו גם שעוזר לקדם את העסק? הוא בשבילי, המון המון בשבילי, אני אשקר אם אני אגיד שזה רק זה. וזה לא בדיוק, כאילו זה מקדם את העסק, אבל אני יותר נוגע בזה כלתת השראה ודוגמה. כי לשבור סי עולמי זה להראות עכשיו זה חותם יותר רציני מהכל לדעתי. כאילו סי עולמי שהוא נשמע, כאילו 8,000 מתח זה לעשות 7 מתח כל דקה, קצת יותר מ-7 מתח כל דקה, משך 24 שעות. מה צריך בשביל זה? חוץ מרגע אני עם ידיים קרועות מהאימונים, חוץ מחוזק זה המון, כאילו זה אתגר מנטלי וטירוף. צריך חוזק, אני מכין את הגוף שלי פיזית לזה, אבל צריך גם בסוף את המנטליות, כי זה כל דקה לעלות שוב פעם למתח ואתה את המתח האלה. יש פה המון. הגוף שלך נקרא, האור נקרא, הרבה מהקושי זה שמסיים את האתגר, כל מי שניסה וסיים, כל האור נקרא בערך בידיים. אז זה באמת לתת השראה כאילו ואיזה משהו שיוכלו בסוף, גם אם לא באים אליי לליווי, רואים את זה ולוקחים את זה משהו, אני את שלי עשיתי. כן, אנחנו יודעים שסיים כאלה בדרך כלל דברים מאוד ויראליים, ונגענו קודם בעניין של הרשתות. אנחנו יודעים היום שמאמנים מעלים המון תוכן לרשתות, המון רילסים, המון טיק טוקים. מה התוכן בעצם המרכזי שאתם מעלים לעוקבים שלכם? כאילו, במה אתם מתמקדים שאתם מעלים תוכן? כשאני מעלה תוכן, אני בדיוק לפני ימי צילומים. כשאני מעלה תוכן, אני נושא שהוא יהיה בסוף. כמה שיותר אמיתי, אני קשה לראות סרטונים שהם כזה חרטה והם חרטטים ו... אנשים, אם זה, אם ניגש נהיה בבני נוער וליווי של בני נוער, פתאום באים משקפי דיסטנס וצועקים שם שטויות וכזה, אני לא אוהב את זה. אולי זה יותר ויראלי, אני מעדיף לצבור את העוקבים שלי יותר אמיתיים וטיפה יותר לאט, אבל שיהיה באמת תוכן אמיתי שייתן להם איזה משהו. פחות לשים עכשיו איזה משקפי דיסטנס והתחיל לצעוק שם שטויות כזה ואוקים חזקים סתם, אבל תוכן באמת אמיתי שייתן להם משהו למי שעוקב אחרי. מה למשל, מה זה תוכן מקצועי שכאילו נותן להם כלים? אם זה חבר'ה שמתכוננים עכשיו לגיבושים או דברים, אז באמת איך אפשר להשתפר לשם. אם זה אימוני ריצה שאני עושה, אז ממש מסביר גם על האימונים. כאילו אני מעלה את האימון, מסביר הכל. כאילו מי שעוקב יכול לראות ממש אימונים והכל. בסוף זה לא מחליף ליווי, אבל זה נותן למי שגם יש לו איזה תוכנית אימון, יכול להוסיף לעצמו דברים. אני נוגע שם גם ממש איך אני רואה תוכניות אימון ואיך כדאי לבנות אותם. כי היום המון מהבעיות זה נגיד מישהו שנזכר מאוחר מדי שרוצה להגיע לאנשהו, גם אם זה לנינג'ה, גיבוש או לא משנה מה, ואז את כל התוכנית שהשנה הוא מכניס לכמה חודשים, ואז יש המון פציעות, המון זה, ופעמים עדיף להגיע טיפה פחות מוכן, אבל בריא מאשר פצוע. ועד כמה התכנים קשורים, אני יודע שלפחות בחול, המון תכנים, תכני וידאו שמאמנים מפיקים, המון קשורים במיתוסים, מספיק לעשות כפיפות בטן בשביל לשרוף שומן בבטן, מספיק... אתה מתעסק בזה או ש... לפעמים, עכשיו רוב הדברים שאני בדיוק מכין גם, כאילו, בוא נראה מתי זה יעלה עם הפודקאסט, אבל בדיוק מכין, זה המון פחות מיתוסים, אלא יותר טיפים ודגשים איך להשתפר דברים מסוימים. כאילו, בצבא יש המון חבל, מי שאין לו חבל, איך באמת הוא יכול להתאמן לזה בבית, דברים לגיבושים עצמם, איך להשתפר בספרינטים, בריצות, איך לשפר את המנטליות. אני גם
הולך לעשות סייף כזה בין כל המדגים והקאגים בצבא. יש לי עדיין קשרים אז כזה להגיע באמת, שיתנו גם טיפים כזה שיהיה, ואז יעלה עוד תוכן באמת אמיתי, ובאמת שייתן איזשהו ערך וכיוון בסוף לחבר'ה שרוצים להגיע למטרות שמות. אם זה לצבא, ואם זה חבר'ה שרוצים לעשות שינוי בכללי. איך אתה רואה היום את הבני נוער? זאת אומרת, אתה עובד איתם, לעומת איך זה שאתה היית בנוער, יש לך כמה שנים עברו מאז, יש להם מוטיבציה לאימונים, יש להם את הרצון הזה, את הפשן הזה, כי אתם מדברים על דור יותר מפונק, וכזה שיותר רוצה, כל היום במסכים, איך אתה רואה את זה? האמת שמבחינת המוטיבציה להתאמן, אז וישניה אתה להגיע כזה לצבא, להתכונן לגיבושים וכאלה, מבחינת הלהתאמן דווקא אני רואה הרבה יותר חשק. כאילו, נגענו בזה אינסטגרם, טיק טוק, מי לא רוצה לעלות תמונה עכשיו שהוא נראה טוב. דעתי הבני נוער דווקא הרבה יותר מודעים, בכללי אנשים יותר מודעים. כאילו אם תיקחו את זה פעם, אנשים בקושי התאמנו וכזה, היום מסתכלים על בחורה שרוצה קצת תרגילי כושר בצורה מוזרה ביותר, והיום יש בנות שעושות מתח עם 20-30 קילו. אז זה הרבה הרבה יותר מוטיבציה, הרבה יותר מתאמנים, רוצים את זה יותר. אז אתה אומר שלכאורה נראה מהצד שכאילו זה נוער יותר מפונק, עם פחות חשק, יותר במסך, בפועל אתה רואה מוטיבציה, שהם מגיעים, הם מגיעים, הם מתאמנים. כן, תשמע, אני כאילו בטח הורים ששומעים את זה יגידו לי שאני זה, לי הם ילדים, אז אני לא יכול להגיד לך אם... אנחנו הורים ומזה זה מגיע, אנחנו מכירים את המסכים. אני לא יודע כמה הם במסכים בסוף הזה, אבל בסוף לדעתי יש יותר מוטיבציה להתאמן מבחינת הלכת לחדרי כושר, לפתח את הגוף וכאלה. יכול להיות שבסוף הדור הזה, אני לא יודע, אין לי ילדים וקשה באמת להגיד את זה, אבל המסכים מחליפים תחביבים אחרים ספורטיביים, כמו כדורגל, משחקי כדור, דברים כאלה, כי אני לא רואה את עצמי, לי לא היה, כאילו, כשהייתי קטן בקושי הייתי עם פפון, הייתי רק שחק בחוץ כל היום, אולי בגלל זה הייתי 50 קילו, אם הייתי בפפון הייתי שוקר את זה. עוד דיברנו על מיתוסים, יש הרבה מיתוסים הזה שאומרים שאימונים או חדר כושר לילדים, לבני נוער, פוגע להם בהתפתחות, שמעתי כבר, זה גורם להם לא לגבוה, כל מיני כאלה, זה שאתה נתקל בזה? אני נתקל בעדיין בהורים כזה מפוחדים, שמפחדים כזה, מביאים את הילד ואומרים, אבל אל תיתן לו את זה ואת זה ואת זה, כי אסור, וזה הוא לא יגדל. זה לא נכון. כאילו כבר הרבה נגעו בזה, ויש כזה מחקרים על זה וזה. זה לא מה שמונע מהם את הגדילה ואת הכל, זה לא באמת מפחיד אם תרים, תעשה סקווט עם עוד, זה לא יכווץ אותך ויהפוך אותך לילד קטן. האנשים החזקים בעולם האלה שמושכים מסעיות, לרוב הם טיפה יותר נמוכים ויותר חזקים. כי פשוט זה המבנה האידיאלי לתחום הזה. כן, גנטיקה. מי שאנחנו רואים בקצה, כן. כאילו זה הגנטיקה, כאילו, אז הם לא נהיו כאלה נמוכים, כי הם הרימו משקל כבד. כאילו, אבל נתקלים בזה המון. כאילו, אם הורם מתעקש, הכל טוב, יש תרגילים, משקל גוף, הוא יכול לעשות עוד מיליון דברים, אבל... כמה זה, אתה יודע, שאתה נתקל בזה, איך אתה מנסה להסיר את הפחד מאותם הורים שאומרים את הדברים האלה, או... יותר להבין שנייה את ההורה, להבין, להסביר לו באמת מה ואיך זה עובד יותר, כאילו להיכנס לזה טיפה יותר בעומק ולהסביר להורים שזה לא באמת פוגע וזה כאילו משהו שחשבו פעם מזמן וזה לא מה שיגרום לילד לא לגבוה, לא לגדול. ההפך, כאילו אימוני משקל וזה, זה מחזק את העצמות, מחזק את הילד, כאילו להסביר טיפה להורים, להיכנס לזה. מה הגיל האידיאלי שבו כדאי, רצוי להתחיל להתאמן? אם יהיה לי ילד, או כאילו כשיהיה לי ילד, או מגיל 3 לדעת. מגיל 3 הוא התחיל להרים משקולות. לא, כן. אבל מגיל הכי מוקדם, בדיוק אתמול נולדה להכי בת. מזלת. התלבטתי על הפודקאסט הזה, הם בדיוק עובד חולים, חוזרים היום לבית, אני צריך לעזור, אבל לדעתי מגיל מוקדם לעשות משהו. כן, לא מגיל שיש עכשיו להרים משקולות, יכול להיות שיש גם חבר'ה שכן, התאמנתי עם חבר'ה בענפת משקולות, ויש שם ידים ממש קטנים, אבל עדיין לעשות משהו. זה מפתח המון, קורדינציה, ביטחון עצמי, זה מפתח המון דברים אצל הילד, אז לדעתי מגיל כמה שיותר מוקדם, כן לשלוח אותם לאיזשהו חוג או משהו, זה פשוט, במקום לשבת בבית במסך, ברגע שהם עושים משהו, אם זה קבוצתי או אם זה לא משנה, אומנות לחימה שיש שם מדריך שבאמת עושה את זה טוב ולא... כל סוג ספורט. כן. גם הולכים מכות ושורים חדשים. אני יכולה להגיד לך שהבת שלי היא בת 5 והיא בחוג שחייה, וזה מדהים כמה זה מפתח אותה, גם ברמה האישית של ביטחון עצמי, ופתאום לעשות משהו שמצליחים בו, כל תרגיל, פתאום יחס להם, פתאום היא שוחה לבד, זה עושה עולם ומלוא לביטחון עצמי, וגם פיזית, פתאום אתה רואה כאילו תנועות שלא עושים ביום יום, זה מחזק, זה נותן כל כך הרבה, וזה ספורט כאילו אישי. כן, בסוף כל ספורט, גם אם זה אישי, גם אם זה מחזק, גם את הגוף,
ואת הכל, ובסוף ילדים נופלים היום, וזה הכי חשוב, חזק את הגוף, ושלא ישברו כל נפילה איזה משהו, ויותר מזה לדעתי, זה כל הביטחון עצמי שנגעת בזה, והפיתוח של הילד, אז לדעתי מגיל כמה שיותר מוקדם, לעשות משהו. למצוא, כשאני מדבר על ספורט, ושאלו אותי בדיוק לא מזמן איך להתחיל, למצוא משהו שאוהבים, ואז לעשות את זה. לדעתי לא משנה איזה ספורט עושים, אפשר להגיע לתוצאות ודברים טובים, הכל טוב באותה מידה, אני לא מאלה שאומרים, אל תעשה את זה, זה הכי טוב, אל תעשה ככה, תעשה ככה. הכל טוב, פשוט צריך למצוא משהו שבאמת אוהבים ולעשות אותו. ואם אתה מדבר על בני נוער שאתה באמת מלווה, מה האידיאלי, הגיל האידיאלי לבוא אליך, או להתחיל, אתה באמת, אם המטרה היא באמת השירות הצבאי, מה הגיל האידיאלי, התקופה האידיאלית להגיע אליך, או להתחיל, מי שרוצה לעשות את זה בצורה אחרת או לבד, להתחיל להתאמן לקראת השירות הצבאי? זו תשובה קצת, אני חושב שהאידיאלי זה בסוף מכיתה, לפי דעתי, מכיתה י' אמצע י' זאת אומרת גיל 15-16 כן, כי בסוף כזה. בכיתה י' א' כבר יש מיונים. האידיאלי בסוף, אם לוקחים את הצבא השנייה ואת המיונים כמו ספורטאי אמיתי, האידיאלי זה להתחיל להתכונן לפני. אבל אני לא אוהב להגיד לילדים להתכונן לפני, כי בסוף אתה ילד, תהנה מהחיים, והצבא תתכונן כשצריך. אם אתה ספורטאי ולוקח את זה, האידיאלי זה להתחיל הרבה לפני 16, אבל תכלס, הכי טוב זה גיל דתי יוד, אמצע יוד, להתחיל להתכונן לזה. כי הראש טיפה מתחיל לחשוב על הצבא, בכיתה יוד א' כבר יש צו ראשון, יש כבר מיונים ביוד א', כאילו אני עשיתי גיבוש בכיתה יוד א'. זאת אומרת, כשאתה אומר להתחיל להתכונן, רק תסבר את האוזן למי שמאזין לנו, אתה יודע, וזה מעניין, אבל יש לו ילדים, מה זה דורש? זאת אומרת, כמה אימונים בשבוע זה, מה זה דורש מעבר לאימונים? אתה יכול להתחיל מהכי בסיס. אם לא יודעים איך, בכל עיר היום יש קבוצה תחנה לצבא כזה ומשהו וכן ללכת לשם. לא חייב ללכת לאיזה ליווי או איזה תוכנית מפוארת. כאילו באחרי זה בחינם. ילדים יכולים פשוט להגיע ולהתאמן פעמיים בשבוע. זה לא ממש אהבתי את הארגון הזה והלכתי לשם, כאילו להדריך שם שנתיים. גם אם אתה לא ספורטיבי לא כלום, פשוט להגיע פעמיים בשבוע. זה קבוצה, יש שם מאמן שיעזור כאילו ובאמת יכווין את הילד. מהכל, יש שם מעטפת שלמה של כושר, של כאילו חבר'ה מגיעים מהצבא כזה ומכווינים גם את הילד לצו ראשון עוזרים, להכל ביטחון עצמי, שיחות והכל באמת כאילו מעטפת ענקית, הכל בחינם שזה פסיכי. להתחיל מקצת, ועד כשילד מבין מה בדיוק הוא רוצה, כבר צריך יהיה להתאים כאילו איזה תוכנית. כאילו אם ילד רוצה לגיבוש מסוים ולהגיע ליחידות הכי דורות שיש, פעם הם בשבוע לא יספיק. כאילו צריך לקחת את זה הקצה. או לבנות איזה תוכנית עם המאמן ולרוץ עליה לבד, או עם חברים, או ללכת באמת לאיזה ליווי או משהו כזה. אוקיי. טוב, אם אנחנו צריכים כותרת לפודקאסט הזה שלנו, מה הטיפ הכי מנצח שלך? כאילו, משהו שבלעדיו תהליכים לא מצליחים. טיפ מנצח? אני אתן איזה סיפור ואז אני אתן את הטיפ. יאללה. לפני שהתגייסתי, אחי גדול הביא לי פנקס. אחרי גדול היה מפה במגלן, שרדנו ביחד, הוא הביא לי פנקס, כתב שם כמה דברים, ובעצם הוא כתב לי בפנקס, לכתוב כל פעם בפנקס. אז אני תמיד הייתי כותב, זה כמו יומן, זה מצחיק כזה, אבל זה כמו יומן, הייתי מייצג את היחידה בקו מגע, והבחור הכי קשוח ביחידה כזה, ופתאום הייתי כותב ביומן, אבל באמת כותב למה אני עושה את הדברים האלה, ולמה אני רוצה לעשות אותם, ותמיד נוגעים בלמה הזה לפני צבא, אבל באמת כותב לעצמי, כי כשאתה כותב ונכנס לזה לעומק, אתה באמת מבין למה אתה עושה את הדברים האלה. כמו עכשיו, לפני האתגר שהתחלתי והחלטתי שאני עושה אותו, כתבתי עצמי למה באמת אני רוצה לעשות את האתגר הזה. אם זה לא סתם לצפיות באינסטגרם או משהו כזה, אלא באמת למה בא לי לעשות את זה. ולי אישית מול המיטה יש לוח מחיק, ששם הכל כתוב. ויש דברים שמשתנים, ויש את הסיבה, את המטרה העיקרית שעומדת מולי עכשיו, והיא כתובה בענק, ככה כדי באמת להזכיר לעצמי תמיד למה התחלתי ומה אני רוצה להשיג. יפה, אז נסיים בשאלה, אתה יודע, אישית עליך, בעוד 5 שנים, איפה נראה אותך? עוד 5 שנים? מקווה שבעוד 5 שנים, בדיוק חשבתי על זה אתמול בנסיעה, מקווה שעוד 5 שנים, אני כבר יהיה לי כמה אירועים ענקיים, של אלפי בני נוער שיושבים באמת עכשיו, לא רק אני שם, כי זה לא one man show, זה כזה מלא דברים, מלא אנשים שבאים ומעברים להם איזה תוכן, ומצליחים להשפיע במלא בני נוער בסוף, בין אם זה להתגייס לאנשו, להתכונן לאנשו, או סתם להיות שם בשבילם. יפה מאוד. יפה, כן. טוב, מעניין. רוני, נאחל לך קודם כל מלא מלא בהצלחה.
ואתה יודע, כיף כזה לדבר עם מישהו שמביא גם את הערך המוסף ואת המשמעות לכל הדברים האלה. נכך בהצלחה, גם בעסק וגם באתגר. תעדכן אותנו, אנחנו רוצים לדעת. אולי הפודקאסט הבא יהיה כזה עוד שנה כשאני אשבור סי עולם. יאללה, הלוואי, אולי נגיע לצלם אותו שעובר את הסי עולם. יאללה, הלוואי. רוני, תודה רבה. אנחנו נפגוש אתכם בפודקאסט הבא. ביי ביי.